אני באמת לירון נתן. האמת שהוא נראה מתרגש. תודה רבה. לפי הצבע אני יודעת. תפתח, נראה מה חוט מקנינו. והמומחה לגינות נתן את ההמלצה, אני ביצעתי את המקל הזה. כל אחד לקח יצירתי. כן, וכולם ביחד. מכולם. מה אתה עושה? לא משאיר הרבה לניחוש ממה קניתם לו. לא, הוא מצלם של ליבי. איזה סרטון. ליבי, נעשה לי סרטון צחוויל. משחק וידאו. בואו לעבוד אצל צחוויל. כן, נעשת על כל דבר. מסוגלת. צחי, אבל אתה יודע באיזה דרך היה אינטרנט. וואלה, זה מה זה יפה? תוציא רגע, נו מה אתה נותן לשיר את זה ככה? תוציא, תשוויץ. לא, זה בערכה. ואני חייבת לספר לך משהו על זה. צורה, זה כבר טוב, זה ליד ירושלים. תקשיבו, זו פעם אחרונה שיש את הצורה והיקב הזה נסגר. זו פעם אחרונה שמייצרים את זה זה. העניין שמת. יאללה, שכנעת אותי. עינן של מת? יאללה, תמזוג לנו. זה יופי. איזה יין זה? איזה קוץ קטנה בדיוק כמו שאתה אוהב, צחי. רק שתבינו, שישיית, טוב, אני יודע כמה שישיית כוסות כזאת. וגם... וואלה, זה הבונוס שלי. זה הבונוס שלי דווקא. נכון, אתה חולה על השוקולד? צלם. מה זה? תפתח. זה, פתוח. זיו! קנית את זה. איך אני אוהב אותך, תראי. אביטל, טעמת מזה? קחי לא אביטל. אוכלת לי את הפק, מהרצפה את נותנת. כי היא יודעת שאתה תאכל. יודעת מה? בסדר. אתם יודעים איפה קניתי לו? תאכל. מי דרך על השטיח הזה כבר? כולה. אתה מכיר את החוק הזה? כן, אם זה לא נכון. זה הורים לילד שני בדרך כלל מאמצים את החוק הזה, וילד ראשון לא. ילד ראשון אין המתנה. החיידקים מתו כבר. מה קורה בילד חיידקים? הם לא הספיקו, חיים פרטיים. כן, משיחת יום הולדת. בקיצור, היין הזה זה פעם אחרונה שמייצרים אותו, כי לא, זה יקב... זה יקב, באמת, זה פעם אחרונה, שאלתי. יש כזה בברסלית? טוב, זה הופך כבר להיות לא מעניין. שיהיה במזל טוב לצחי. יופי, שיהיה עד 120, הרבה שמחות והרבה אהבה. אתה יחסית גם מאוד קרוב ל-120, אז אתה יודע, זה יגיע מה... והחיים הטובים. והחיים הטובים זה הדת, החויים. כאילו, ניתן לרענן את הבדיחות האלה. גם לי הוא כל הזמן אומר שאני סקנה, מה אני כזה. אז באמת יש כן. השוואה אליו, אבל סקנה, מה לעשות? אבל אל תציג, תשאיר את זה. מבט מבפנים על ליבוש. כן, בוא תגידי, כי אני נורא... הכוסות שוות בטירוף, אז לפחות צחי מבין בדברים לא, האלה. הכוסות האלה?